נכון. אג'ה? לא, בוא, לסבב. סובב, לסובב, כל הכבוד. נכון, כל הכבוד. איפה רכבת? לא, זה ספינה, לא. סירה. בסדר, ספינה. סירה. זה רכבת. רכבת. טוטו, איפה שמים טוטו? איפה שמים туtu? Куда ты ложишь? Сюда, туту? Как он поместится туту сюда? А где у нас дырка еще есть? Ну, нахон, сим. רכבת. טוטו. Ура! ура. איפה ספינה? סירה. סירה, אוקיי. איפה שמים? כל הכבוד. ура. Давай еще раз, давай. Еще раз, Он давай. не хочет. Не любит. Хайми, мазло. Это делали 3 раза, это один, ма питом. Папа, нет! איפה שמים רכבת? לא. תסתכלי לי פה, איפה שמים רכבת? נכון, כל הכבוד. איפה ביבי? Биби, да. איפה אוטו. ביבי? אוטו. где? Да. איפה שמים אותו? Да. Это אוטו, да. Да. Куда ставим? Включай голову. נכון. נכון. לסבב. לא, הפוך. כן, עוד. יופי. כל הכבוד. איפה מטוס? לא. לא, זה ביבי. איפה מטוס? נכון. איפה שמים מטוס? нет, включай голову. לא. ראש, איפה ראש? איפה שמים? איפה שמים מטוס? פה, איפה שמים? נכון, נשים. אורה! לסבב. כל הכבוד! מה זה? Биби. נכון, איפה שמים ביבי? כן, איפה? משאית. לסובב קצת. נשים עוד קצת לסבב, יופי. כל איפה הכבוד. סירה? זה? איפה שמים? יפה פה, בוא שלי. נשים. כל הכבוד. יפה שלי. כל הכבוד. אורה! דה. давай это, неси. יאללה. Опа. это мы לא תרגלנו מה היום. זה? זה עגבניה, נכון? אדום. עגבניה, אדום, גזר. Мина. מינה, פטריות. וזה מה זה? מלפפון, וזה מה זה? פלפל. Папа. Папа, нет. די. איפה זה? אדום, עגבניה, איפה? איפה עגבניה? איפה שמים אותה? לסבב. לסבב עוד קצת. עוד קצת לסבב. לא, לסבב, נכון, לסבב. Люль, надо еще чуть покрутить. Папа. Давай, смотри. Агвания. Смотри. Вот так ты поставила, надо лесовев. Опа! Ура! נכון, זה בסדר. איפה מלפפון? לא, זה לא מלפפון, זה חציל. איפה שמים אותו? מה זה? פטריות. איפה שמים את זה? נכון. חציל. לסובב. לא, את מפה. לסובב. נכון. לא. עוד. Папа. Вот так, смотри. העיקר כוונה. הופ, נכנס. ура! Меня. איפה מלפפון? где огурчик? לא. גריבочки, где огурчик? огурчик, מלפפון, איפה שמים אותו? איפה огурчик? נכון, איפה שמים אותו? огурчик, בוא תסתכלי. голову включай. куда שמים? תודה שמים огурчик? אוי ואבוי. שלא נדע. куда ложим огурчик? עוד פעם? איפה חגורה שלי? включай голову, где?
Ой, ой. Доча, посмотри внимательно. Включай голову посмотри. свою. Где твоя голова? Эфорош. Майма авуда. Овет. А зефо по самим огурчик. Эфо самим огурчик. Мелафифон, Эфо ярок. самим. Ярок. А, Папа, не. да. Это грибочки. Сюда Трия. ложат огурчик на грибочки. Да. Машутом хадажи салат. Ой, ой. Оба. Оба вот сюда. Вот сюда оба. Уроки не закончились. Не хочет она ярокот. Все, выключай свою эту граву.